שירותים, הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב. שנייה, רואים לך הכל. רגע. מה אתה טמבל? מה יש לך? וואו, בוא נעשה את השיט יפה. תודה. בבקשה, נעים מאוד, עמית. תודה לך שאם מתעסקים לצאת איתך, אתה זכית עם מיליון דולר הבחורה הזאת. יאה, איזה כיף שאת כאילו הסכמת לשבת איתי בפני זה. כן, כן. מה שי? אמירם. מה קורה, אחי? איזה מלך. לי, תכירי, זה אמירם, חבר טוב. נעים מאוד. תקשיבי לי טוב, אל תאמני לו לשום מילה, זה שקרן, נוכל, גרוש כמו שניים. בטח נחמיא לך על התחשיב. מה שי, יאללה. היי, אל תאמני עוד אותך. תודה.